אבל תן לה לסיים, מי שרוצה שיצא. אבל יוני, יוני, את יכולה לצאת אם את לא רוצה לשמוע. את יכולה לצאת, יוני. זה מדינה דמוקרטית, לא? בסדר, אז לפחות תן לה לסיים. צריך לקבל גם בדעה שהוא לא מסכים. אני לא הסכמתי פה לכולם וקיבלתי. בדיוק. בוא נעשה הפסקת סיגריה ונחזור. יוני! חברים, איפה הבטחה? סליחה. צריך לדבר, אתם לא יכולים להקשיב. בדיוק! בדיוק! מה זה המחירים בקפיטריה? חבר'ה, בבקשה, בוא נעשה דבר כזה. רבותיי, סליחה, סליחה, תכבדו אותי בבקשה, אוקיי? אותי תכבדו, תודה. תקשיבו. חברים, חברים, תכבדו אותי ואת המכללת נתניה. שימו לב מה שנעשה כרגע, מכיוון שהזמנו אותה, היא תדבר את שתי הדקות שלה, מי שלא רוצה יצא החוצה ונעשה בפאנל אחר כך. זה בסדר. אני רוצה יוני להציע לך הצעה אחרת. אני מציע, תראו, אני מציע לכם, חבר'ה, אני מציע, בואו נעשה את, המצב הוא לא פשוט, בואו נעשה את זה דמוקרטי. תעשה את זה, מי רוצה לשמוע אותה, אם הרוב לא יצא לשמוע אותה. לא, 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 זה לא מקובל. אם הרוב לא רוצה לשמוע אותה, זה לא מקובל! اسمع ده تصيناس חברים, בשם הדמוקרטיה נדבר, בשם הדמוקרטיה תעשו את הרעש שלכם. יש לו שתי דקות לסיים. חבר'ה, נותרו לך שני דקות לדבר. אין בעיה, אני לא רוצה לעצור את כל הפרק, זה זכותכם, חברים, אני אמרתי, מי שרוצה לצאת בשתי דקות האלה, אין בעיה. או, להמשיך לשבת פה ותמחו. לא לצאת, תישארו ותמחו, תישארו ותמחו. יש לשתי דקות שתתחיל לדבר. בבקשה, גברת קרן, תמשיך את דברייך בבקשה. אולי פשוט תחזרי בך ממה שאמרת, גברתי. גברת לר, אולי תחזרי ממה שאמרת, תחזרי בך. אולי זה יהיה פשוט, אם תגיד. אני מבקש, אבל חבר'ה, סליחה, בין הסטודנטים אני לא מוכן פה. אין לי בעיה עם הפאנל. חבר'ה, בין הסטודנטים כולנו כאן חיים ונמשיך להיות כאן. הפעמה מה לא קשורה אליכם? אני לא רוצה ויכוחים בין הסטודנטים, סליחה. חברים, אתם רוצים להפעיל עוצמה. בושה, בושה. תתביישו לכם, כולכם, דמוקרטים, תתביישו. גם דברים שמרתיחים את הדם, לא להסכים איתם, לא להסכים איתם. תתביישו לכם, דמוקרטים, אתם דמוקרטים. זה מה שעושה החזק, החזק, החזק. החזק. החזק מראה שהוא חזק, החזק מראה שהוא חזק, שבו, תקשיבו, אל תסכימו, תמכו, אבל תראו שאתם חזקים. מה עוצמה בהפגנה הזאת? אתה, אני לא מסכים לאף מילה, אבל סטודנטים יקרים, הדבר הזה נקרא דמוקרטיה. האמת שזה נכון, אבל אני מסכים איתך, אגב, אני מסכים איתך לחלוטין. מה זה המחירים האלה של הקפוצ'ינו בקפיטריה? חברים, אנחנו מוצאים להם שתי דקות לדבר עכשיו. אני בעד, אני בעד. מה זה הפרקיד הזה שנפש פה את הארץ? לא, לא. תגיד, תגיד. יאי.
אתה תצא! ואלה! יעל, אני מראית לך עכשיו שתי דקות, בבקשה, בוא תצא לי לדעת. שקי! אז בואי, אוקיי, תצא, תמשיך, תמשיך. אני... כאו ממרד. הזמן שלך יצאו, בבקשה. תראו, אני אתחיל לדבר, אני יכולה לדעת לשמור. אריה, אמילי! יבוא, עולה! עולה, עולה! אני דיברתי פה על דמוקרטיה, דיברתי פה על זכויות טובות לכולם. דמוקרטיה, זכויות שלו, דמוקרטיה. להרביץ לחיילים, מקלות זה לא דמוקרטיה, מה? סליחה. מה זה? עוד לכן לתת לחוצה. الله تجاوي انا باورش יש פה אנשים מה הדמוקרטיה רוצה? תתביישו לכם כולכם! תתביישו! חבר'ה, תודה רבה, אני מבקש לשבת, סליחה, הלו, היי! אני מבקש מכולם לשבת, עוברים לדובר הבא, תודה, תודה. אני רוצה לתת לדובר הבא לדבר, לשבת בבקשה. אנחנו רוצים להמשיך, תודה רבה, אנחנו ממשיכים הלאה. לא, לא, אני ממשיכה לדבר, אני ממשיכה לדבר. תודה, הזמן שלך נגמר, סיימת לדבר, תודה. סליחה, אתה תפריעי לי פה, תודה רבה. הזמן נגמר. אני מבקש לכולם, תחכו אותי ותשמחו לדבר. זהו, יוני, יוני! יוני, יוני, תן לה לסיים! לא, תן לה עכשיו לסיים! לא, תן לה לסיים! לא, לא לסיים כלום! תן לה לסיים עכשיו! אתם דמוקרטים אתם! אתם דיקטטורים, תן לי לסיים, מי שלא רוצה לשמוע את השיר החוצה, עכשיו, עכשיו שהיא תדבר, יאל, אל תדברי, יאל, תדבר, לא, היא תדבר, הבאתי אותה לפעמים פוליטי, דמוקרטי, כביכול. פוליטי לא גזעני, חמודה. זה לא גזעני, זה דמוקרטי, מה שהיא עושה. כולם מדברים, פה דברים. כן, כולם מדברים. לא, אף אחד לא מדבר. אז שתדבר. היא לא מדברת גזענות, זה הדעה שלה. זה לא הדעה שלה. לא, זה לא. כל אחד שולח את זה. זה הדעה שלה. לא, לא, Come on.
מי שחושב שאני בעד טרור, אני מודיעה, אני נגד טרור. אני נגד כל סוג של טרור, וגם נגד הטרור שאתם מפעילים ברגע הזה. אתה מפחד, אתם כולכם פה מפחדים, מפחדים ממה שהיא הולכת להגיד. לא, אני לא רוצה לשמוע. פחדנים כולכם, פחדנים, כן, כן, בדיוק.